בחודשים האחרונים סיקרתי פה קורקינטים ענקיים, מפלצתיים, בתקציב גבוה, והרבה אנשים כתבו לי, צביקה, אם יש משהו בתקציב נמוך יותר, או קורקינט פשוט יותר שאפשר לנסוע עליו, אז תספר לנו עליו. וזה בדיוק למה אנחנו היום עם ה-Zero-Z9. קורקינט חשמלי מתקפל עם סוללת 48 וולט 13 אמפר. כמו תמיד, בחודש האחרון החלפתי את הקורקינט שלי בקורקינט הזה, ובסרטון הזה אני אספר לכם בדיוק על כל החוויות שלי איתו, אז בואו נתחיל. מה קורה חברים, אני צביקה, ואני מספר לכם פה על גאדג'טים וקורקינטים, כמו שאתם יכולים לראות פה עם ה-Zero. ואם אתם אוהבים דברים כאלו, זה הזמן שלכם ללחוץ על הכפתור האדום ממש פה למטה, כדי שאני אוכל לראות אתכם בסרטונים הבאים, ותאמינו לי, הדבר הזה זה רק ההתחלה בסדרה. רץ סרטונים של ממונעים שאני מכין לכם בקיץ, אז אתם לא רוצים לפספס אותה, תלחצו על הכפתור האדום כדי להירשם. ועכשיו בואו נדבר רגע על ה-Zero-Z9. כבר סקרנו את האח הגדול שלו פה בערוץ, ואני מאוד אהבתי את איך שהוא נסע על הכביש. וזה בדיוק מה שאני יכול להגיד על ה-Z9, למרות שמדובר בקורקינט קל הרבה יותר וזול הרבה יותר. משקל של 19 קילו בלבד, הקורקינט הזה הצליח לטפס את כל העליות שאני בדקתי בעיר אריאל, כולל העליות לאוניברסיטת אריאל, ששם הגעתי ל-21 קמ"ש, אמנם ל-25 כמו המהירות המקסימלית החוקית, אבל בהחלט מספיק יחסית לעליות שיש פה שהן פשוט מטורפות. אבל יותר חשוב מזה, אני רוצה להגיד פה משהו. גם איך שהנסיעה מרגישה, זה משהו שחשוב. ופה הרגשה הייתה מצוינת. הקורקינט הזה יציב בצורה בלתי רגילה. גם שנסעתי על כבישים מאוד מאוד משובשים שיש פה באזור, בכוונה כמובן, כדי לבדוק איך הוא מתנהג מולם. והנסיעה הזו מאוד נוחה בזכות בולמי הזעזועים שיש לנו על ה-Zero-Z9. מאחור יש לנו בולמי זעזועים הידראולים, ומקדימה יש לנו בולם זעזועים קפיצי שמשולב בעמוד הכידון. שני הרכיבים האלו ביחד עושים עבודה מצוינת, ואתם תרגישו את זה בבמפר הראשון שתעלו עליו. אני מדבר על בטיחות קודם בכל מה שקשור לקורקינטים שאני בודק, כי כמו שאתם יודעים, היו פה גם כמה קורקינטים שבאמת הזדעזעתי בכל מה שקשור למערכות הבטיחות שלהם. ובזירו-Z9 הרגשתי ממש בטוח. יש לנו בלם דיסק קדמי, בלם תוף אחורי, ובולם אלקטרומגנטי במנוע עם מתוששות אנרגטית. המינימום לכל קורקינט מבחינתי זה שתי מערכות בלימה. פשוט בישראל הרבה פעמים אנחנו מגיעים למצב שרכב מולנו בולם במפתיע, ואנחנו צריכים לבלום גם, ועם כלי כזה דו-גלגלי אתם חייבים לבלום כמה שיותר מהר ובצורה הכי בטיחותית שאפשר. אחד מבנה הקורקינט עצמו, יש לנו גלגל קדמי ואחורי בגודל של 9 אינץ'. השלדה שלנו היא מאלומיניום תעופתי, מה שאומר שבסופו של דבר הקורקינט הזה לא כבד, ואנחנו נראה פה משקל של 19 קילו. הסוללה שלנו לא הכי גדולה בעולם פה, היא 13 אמפר, אבל היא מגיעה מבית XKD, אז היא תחזיק לכם להרבה מאוד זמן. בפועל מבחינת טווחים, אנחנו מסתכלים פה על בין 25 ל-40 קילומטרים, תלוי כמובן באופן הנסיעה שלכם. אני יכול להגיד לכם שלעבודה שלי, 10 קילומטרים, לא היה שום בעיה להגיע עם הקורקינט הזה, ולחזור באותו יום בלי להטעין אותו אפילו. על הכידון נוכל לראות מסך לד צבעוני עם כל מה שנרצה לדעת על הנסיעה שלנו, כולל כמובן טווח הנסיעה, מצב הסוללה, המהירות הנוכחית ובאיזה הילוך אנחנו נמצאים כרגע מתוך שלושת ההלוכים שיש לנו פה בקורקינט. לחיצה ארוכה על כפתור המוט תפעיל ותכבה את הפנסים המובנים בקורקינט, ומערכת התאורה פה באמת באמת ברמה גבוהה. יש לנו את הפס לד הקדמי ועוד שני לדים בחלק התחתון. מאחור יש לנו שתי נורות לד אדומות חזקות שכולם יראו אותם, ובזמן לחיצה על הבלם הנורות האלו יעבבו כדי לסמן למי שמאחוריכם שאתם מאיטים את המהירות. פה גם נוכל לראות כמובן את מתג ההנאה, ובמקרה שלנו גם הקורקינט הזה הושאל מ-No Risk, אז קיבלנו גם את התיק הזה פה מקדימה, שאתם יכולים כמובן לשים בו את המטען ולא לסחוב אותו על הגב כל הזמן. בצד שני של הכידון יש לנו את הפעמון, ואני כן הייתי שוקל אולי לשדרג אותו לאיזשהו צופר כזה יותר חזק, כדי שכמובן אנשים יוכלו לשים אליי לב אם אני צריך משהו. אז אמרתי לכם שה-Zero-Z9 הוא קורקינט יציב ומאוד נוח לנסוע עליו. עוד דבר נוסף שאני רוצה להגיד פה, בסוף מדובר בקורקינט מתקפל. זה אומר שברגע שהגעתם לעבודה או הביתה, אתם פשוט מקפלים אותו, הוא לא תופס לכם הרבה מקום, אפשר להחביא אותו איפשהו, אם זה מתחת לשולחן בעבודה או במחסן בבית, וזה אחלה של דבר שיש את זה בקורקינטים הקטנים יותר, ולא בקורקינט הגדולים והמפלצתיים שכבר סקרנו פה. וזהו חברים, זה כל מה שיש לי להגיד לכם היום על ה-Zero-Z9. הקורקינט באמת יציב, ואני מאוד מאוד נהניתי לנסוע עליו בחודש האחרון. שימו לב שבסוף לא מדובר פה בקורקינט הכי מהיר שנסענו עליו בערוץ, אבל בתקציב הזה ובמשקל הזה בהחלט מקבלים פה פתרון טוב לכל מי שמחפש כלי שהוא יוכל לקפל בסוף, גם להרים מדי פעם במדרגות, ועדיין להגיע ל-22 ואפילו 25 קמ"ש בעליות, שזה משהו שלי אישית מאוד חשוב, כי לא תמיד אני רוצה איזושהי מפלצת שאני לא יכול בסוף לקפל, או שאני לא יכול להרים מדרגות. הקורקינט הזה הוא בדיוק באמצע, וזה הדברים שאני מחפש באופן כללי שאני קונה קורקינט. וזהו, כמו תמיד אני שם לכם שתי סקירות פה לידי שתוכלו להיכנס אליהם לקורקינטים נוספים שמאוד אהבתי, כמו שאהבתי את הקורקינט הזה, את האפשרות לראות אותי טס מסביב לעולם פה בערוץ גיימר דיל, את האפשרות להירשם, אם לא נרשמתם אליי, לערוץ באנגלית גם, שם עולות סקירות באנגלית פה למעלה רוטור דיל, ואני אראה אתכם בסרטונים הבאים.